שמי רחל, אני חולת סרטן. עברתי את הכימותרפיה, זה גיהנום עלי אדמות, הקרנות לא פחות. ואז פתאום אני מופיעה, פתאום אני צוחקת, אני רוקדת. זה עשה לי חבל על הזמן, אין דברים כאלה. חזרה לי שמחת החיים שלי. ב-2005 בירתי נרצחה על ידי מחבל בפיגוע חבלני. השאירה שלושה ילדים, בעל. כל החיים שלנו התהפכו. שמחת החיים שלנו נעלמה. האופטימיות החזיקה אותנו. ומה שעזר לי יותר לאופטימיות זה כשהציעו לי את התיאטרון. החוג הזה נתן לי המון פתיחות. הוצאתי מעצמי דברים שלא הכרתי. ועל ידי כך זה עזר לי גם בהתמודדות היומיומית עם הקשיים שלי. היום אני אוכל לומר שנטע בי את הצחוק, מבפנים אני צוחקת. סרט הינו פרויקט העצמה חברתי ליצירת סרטים בקהילה. על פי התפיסה, הומור, צחוק ומחשבה חיובית כדרך חיים. קבוצה של כ-50 משתתפים נפגשים פעם בשבוע במשך 5 חודשים כדי ליצור ולשחק בסרטים קצרים. אופי הסרטים, הומוריסטי ועלילתי. שלי, שלי, מה? מישהו מסתכל עליי משהו, אני יפה היום? אתה שם עין על אחד מהבנות שם? אני לא מבין מילה ממה שאת אומרת. אבל אני הכל שבוי יש לי בפעם יפה בו. שבוי, שאני לא מבין. וגם הבנית בן כמה אתה, אתה לא עונה לי. 14.5. 14.5, אני בת 15.5. אנחנו מתאימים. שהתבצע באוניברסיטת ירושלים נקבע. הפרויקט חיים בסרט מצחיק. חיזק באופן מובהק את ההרגשה החיובית הכללית והפחית את רמת הדיכאון והחרדה בקרב ניצולי השואה והקשישים שהשתתפו בו. Be happy. Don't worry, be happy. Don't worry. Be happy. Somebody came.